נעים מאוד. אנחנו ויגן פרנדלי, עמותה ללא מטרות רווח שהוקמה במטרה לקדם טבעונות ולהנגיש אורח חיים טבעוני בישראל. וזה מצליח. מדינת ישראל היא המדינה הטבעונית בעולם, עם 500,000 טבעונים המהווים 5% מהאוכלוסייה. עם קהל עוקבים של מאות אלפי אנשים וביקוש שעולה מיום ליום, יצרנו תו שמחבר בין הקהל הטבעוני לבתי העסק, שמיידע את הקהל מה טבעוני ומה לא. תו העמותה מופיע היום על 1,500 מסעדות בכל הארץ, כולל הרשתות והמסעדות שכולנו אוהבים, ועל אלפי מוצרים שכולנו אוהבים ומכירים. תו הויגן פרנדלי מופיע גם על לינות, חנויות אופנה, הנעלה, נופש, תוספי תזונה, קוסמטיקה ועוד. כל זה בא לענות על הצורך העולה מיום ליום של הקהל הצרכני לדעת אילו מוצרים הם טבעוניים ואילו לא. בנוסף, פעילות העמותה באה לידי ביטוי ביצירת קהילה. לאורך השנים ויגן פרנדלי הפיקה אירועי טבעונות מהגדולים בעולם. מכנסים, למצעדים ופסטיבלים של עשרות אלפי אנשים מכל הארץ שנחשפו לקהילה מדהימה וליתרונות השונים לאימוץ אורח חיים טבעוני המחזקים את המשך המגמה. אנו מאמינים שדרך הנגשת טבעונות ויצירת מודעות, אנו נמשיך לחולל מהפכה וליצור מציאות טובה יותר. לנו, לבעלי החיים ולסביבה.